כלשהי או פעילות חצית, והחשש שלו היא לבצע התקפה בו זמנית, חטיבתית, לשלוח את הפלוגים שלו למשלח החוד הראשון גבול חנטרברג לאזור נס ציונה. מהר מאוד הם למעשה נתקעים על גבול פרדסי נס ציונה, ומקבים לכביש צומת בית עובד נס ציונה של היום, של אזור התעשייה בנס ציונה. הם לא רוצים להתקדם קדימה, יש אש מאוד כבדה מאזור הרכס ומאזור הפרדסים, אין להם אפשרות להתקדם, אבל הם יוצרים את הזיהוי ואת הניתוק הראוי בצד הטורקי, הטורקים מתקצרים את המחליט להעביר את מרכז הכובד לגזרה המרכזית ולגזרה המערבית של החזית, ולבצע התקפה בשני גדודים שהתקדמו במקביל וימוטטו את המערך הטורקי, זאת אומרת, הקיצוצים מתקדמים מאחוריו, ובגזרה המערבית אמור להתקדם רכוב על גבי טורקים גדוד אוקלנד, שתפקידו בהתחלה הוא לסייע לגדוד מלינגטון. הוא מקבל נקודה למעשה בעל פה, לא כתובה, שנותנת לו שלב שני למשימתו, והיא תמצא את הטורקים ותחסל אותם. נקודה לא טיפסית לצבא בריטי, שבו בסביבות אחרי 12 וחצי, גדוד וולינגטון עולה לבריט על הרכס הקורקר, שעושה רושם שהוא רכס מבוצר ונוח מאוד להגנה, אבל הטורקים ככל הנראה לא ערוכים עליו כמו שצריך, לא מנצלים אותו כמו שצריך מהעמדות שיש להם. הפלוגה הראשונה של גדוד וולינגטון מנצלת טוב את תוואי השטח, מבצעת את התקדמות מאוד מהירה, מאוד נועזת, מסתערת על המוצב הטורקי הראשון מכמה נקודות בטוח שיש לו, כובש אותו במהירות, הטורקים שלא נהרגים נסוגים אחורה די בסדר. כל זה נעשה כשגדוד אוקלנד מתקדם במקביל על גבי סוסים דרומית לנו, על השטח הדרומי של המושב, ומחפה עליהם בתצפית ובאש מן הצד, כמו בסרט למעשה נסתכל על זה. הם לא נחים, המכונה מתחילה לעבוד, המתלענים רצים קדימה עם הטריפודים על הכתפיים, המפקדים מניידים הסמל, הם ציפו שהתקדמות קדימה תהיה איטית הרבה יותר. בשלב הזה היא השעה 1:30 בערך, גדוד אוקלנד מגיע לאזור שבו אנחנו נמצאים כרגע, תחת לגבול שאני ציירתי מופיע הכתוב בראשי תיבות של מפקדת גדוד אוקלנד. הם עושים הערכת קרב, פירושה טבח פחות או יותר בעמק שנמצא ממולנו. הדבר הראשון שהוא עושה זה שאת כל חיילי המפקדה שנמצאים במפקדת הגדוד שלו הוא מארגן לעוד מחלקה שמתגברת את החזית. בנוסף לכך הוא שולח פקודה אחורה לפלוגה מספר 3 של גדוד אוקלנד, שמפקד של המפקדה הוא פרנסיס מורפרד. לואיס לטון, התמונה שלו גם נמצאת בצד השני, הוא קצין בריטי במוצאו, ותיק מלחמת הבורים, כתב ספרים על לחימה על גבי סוסים, קצין מקצועי, מאוד מנוסה, ותיק של גליפולי, צרפת, בצרפת הוא חלה במלאריה, נשלח לניו זילנד בחזרה, עצר במצרים, הצטרף לחטיבה הניו זילנדית, הוא מעלה את החיילים שלו, אותה היא ככל הנראה נפגעה, מצוות חיילים שלו למכונת הירייה, באותו הזמן הוא נפצע פעם שלישית למעשה באותה הסתערות ונהרג, כשהוא עומד בראש החיל. בסביבות 3:30, בתוך דקה או שתיים למעשה של קרב, גלגל המלחמה עבור הטורקים מתהפך. אותה גבעה שהטרידה כל כך את הניו זילנדים, שולטת באותה מידה גם לכיוון ההפוך. כשתיסעו לרמלה, אתם תשימו לב שבשלב מסוים הכביש, קילומטר אחרי הפנייה, עולה קצת למעלה, מגיע לאיזושהי פסגה, ואז יורד לכיוון צומת עין הקורא. בצד שמאל שלכם תראו את מושב נטעים ואת הסילו. אתה היית מהר הביתה?